שאל אתכם רבותיי, סיגריה, בסדר? סיגריה זה כיף! תגיד את האמת. סיגריה זה מסריח? כן. שלוקחים את השחטה רבותיי, איך זה עובד? בפעם הראשונה, מה קרה? זה מגעים. אבל מה, כשמתרגלים, בוא'נה, אני חייב סיגריה עכשיו, אחרי האוכל, אתה יודע מה זה עכשיו, זה דאורייתא. זה, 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 זה המכה בפטיש עכשיו, זה, עכשיו סיגריה, זה, זה, זה. הרגל. רבותיי, הרגל שובר כל דבר. מה שאתה רוצה ולא רוצה, הרגל מרסק אותו. והרגל הוא טוב, והרגל הוא גם רע. ותרגילנו בתורתך, זה נמצא בנוסחה של האשכנזים בתפילה בבוקר, אצלנו לא, ותרגילנו בתורתך. רבותיי, שאדם מתרגל לטוב, הוא הולך על הדרך הזאת. דוד המלך אומר, חישבתי דרכי, ואשיב הרגלי אל עדותיך. אומר דוד המלך, כל יום הייתי מחשב ללכת לבתי שרים ומלכים ולדבר איתם, ומההרגל הרגליים שלקחו אותי תמיד לבית המדרש, אף פעם לא הצלחתי להגיע למלכים. הרגליים לקחו אותי לבית המדרש, וואלה, אני מוצא את עצמי ליד הסטנדר, וואלה, רציתי ללכת למלך ההוא. מחר, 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 אף פעם לא הלכתי. הרגל הוא מצוין. יש מעידך אחד אחר, הפוך. מתכנן כל יום לבוא לבית המדרש, בדרך, בוא נעבור רגע למומו. בוא נעבור רגע לקוקו. בוא נעבור רגע למימי. הלו. גם זה הרגל. וגם זה הרגל. איפה שמת את הרגלים שלך? רבותיי, רשע התרגל ליהנות מרע. נפש רשע היא ותרע. הצדיק התרגל ליהנות מהטוב. ודע לך, אני, או כל אחד ששומר תורה ומצוות, יעשה דברים בדיוק כמו שאתה עושה בעולם החילוני, אני אקבל שכר ואתה תקבל עונש. איך זה יכול להיות? מה יש? מה יש שם? הפרוטקציות? בגלל שאתה דתי? לא חמוד שלי. אני עושה את זה ביתר, ואתה עושה את זה באיסור. אתה עושה על האש בשבת, אני עושה את זה. מיום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי. מה יש איזה עניין? עניין בעל האש בשבת?